אז שלום לכולם וברוכים השבים לעוד שעת קבלה במבנה נתונים. היום אנחנו נעשה את התרגילים האלו ולפי הסדר הזה. חשוב לי להתחיל קודם כל בלהגיד שאני מתנצל נורא בפני כל מי ששלח לי שאלות. שלחתם לי המון מיילים והמון שאלות. אני עניתי על חלקם בשעה מאוד מאוחרת אתמול. ניסיתי לפתור כמה שיותר שאלות עד הרגע האחרון. ושללתי את השאלות שלכם רק כשראיתי שאני לא אספיק להכין אותם בזמן. אז אני מצטער, אתם יכולים לעשות מתרגלים אחרים. זהו, אני מתנצל בכללי למי ששלח לי מיילים עם הרבה שאלות, אני באמת המייל שלי ממש מוצף, אז אני לוקח לי זמן להגיע ולענות למיילים. טוב, אז זה השאלות שאנחנו נענה עליהן היום, ולפי הסדר הזה. חשוב לי לציין למען דורות עתידיים שיראו את ההקלטה שהשאלה האחרונה, אנחנו בסוף, בנקודה האחרונה הזאת, אנחנו נעבור רענון לגבי בלום פילטר ונעשה שאלה אחת בנושא שהופיע בחורף הקודם. הנושא הזה, נכון ל-2023, רלוונטי רק לסמסטר חורף, בו לומדים על המבנה בלום פילטר בהרצאה האחרונה של הסמסטר. אם אתם רואים את זה ואתם מסמסטר אביב או שאתם לא למדתם על בלום פילטר, אז זה לא רלוונטי לכם. טוב, אז בואו נתחיל. אז השאלה הראשונה שאנחנו נפתור היא ממועד 2005-2006, חורף, מועד ב', משום מה כמה אנשים ביקשו ממני לפתור את השאלה הזאת, ולא ראיתי אותה מעולם לפני זה, אז מעניין למה יש פתאום פיק בביקוש לשאלה הזאת. זאת שאלה אחת, חלק אחד, עם פרויקט לחלקים וכל חלק לא קשור אחד לשני, סעיף א', תהיו קבוצת המספרים השלמים בין 0-17, עבור MTV כלשהו נגדיר משפחת פונקציות תרבול, זאת אומרת אנחנו נגדיר קבוצה עם M פונקציות תרבול, כאשר לכל I, HI זאת פונקציה תרבול שמערבלת מהאיברים ב-U לטווח שבין 0 ל-M-1, בפרט כל HI, כל פונקציה תרבול כזו מוגדרת על X באופן הבא, X ועוד I מודולו M, כשה-I זה פשוט מה-I הקטן הזה של ה-H, זאת אומרת יש לנו H, 0 עד HM-1, וכל פעם אנחנו לוקחים את האינדקס הקטן הזה להיות ה-I פה, מוסיפים אותו ל-X ועושים מודולו M. אוקיי, ועכשיו בסעיף א' שואלים אותנו, עבור M שווה ל-10, האם H היא קבוצה אוניברסלית? הקיפו בעיגול את התשובה הנכונה והוכיחו בקצר. אז בשאלה הזאת שהייתה במבחן ההוא, היה להקיף האם זה כן או לא, ואז היה פירוט להתחיל לנמק. אוקיי. אז קודם כל מבקשים איתנו, שואלים אותנו האם H היא קבוצה אוניברסלית, אז האם זה קשור לערבול אוניברסלי? כן, זה קשור לערבול אוניברסלי, זה בדיוק מה ששואלים אותנו, שואלים אותנו האם הקבוצה הזו היא קבוצה אוניברסלית, באמצעותה אנחנו יכולים לעשות ערבול אוניברסלי. אוקיי, אז שנייה לפני שנחזור לקרוא את הסעיף יותר בעיון ונבין מה המשמעות של מה שאומרים לנו כאן, בוא נעשה תזכורת קצרה למה זה ערבול אוניברסלי. אז הנה תזכורת מההרצאה, זה לגבי מה זה ערבול אוניברסלי ומה ההגדרה של קבוצה אוניברסלית, והנה תזכורת מהאקסטרה שלי שאני מעביר בסוף תרגול 8 על מה זה ערבול אוניברסלי, זה בגדול אותה הגדרה. שהיא אומרת את הדבר הבא, קבוצה של פונקציות ערבול H תיקרא אוניברסלית אם לכל X, Y ששייכים ל-U ככה שהם שונים זה מזה, מספר הפונקציות H קטן ששייכות לקבוצה H גדול, שמקיימות ש... נוצרת התנגשות ש-X ו-Y ממופות לאותו תא, לאותו מספר, הוא, המספר הזה, הביטוי הזה, גודל הקבוצה H, חלקי M. אוקיי, סבבה. אז זה ההגדרה של קבוצה אוניברסלית, זה וזה זה אותו דבר. אז אנחנו ניקח את ההגדרה הזאת לפה, ושנזכור בראש מה אנחנו צריכים בעצם להראות או להפריך. אוקיי. אז עכשיו בואו נחזור לשאלה, אז הגדירו לנו את U, U זה מכאן נלקחים האיברים כל ה-X ו-Y, ו-H היא קבוצה של פונקציות הערבול שאנחנו צריכים להראות האם היא אוניברסלית או לא. וכאן ההגדרה מדברת על X'ים ו-Y'ים U, ככה שמספר הפונקציות שגוררות התנגשות עבורם הוא המספר הזה. אז בואו ננסה להבין קודם כל מה המספר הזה אומר עבורם. אוקיי, אז אומרים לנו ש-M שווה ל-10. אז מה המשמעות ש-M שווה ל-10? זה אומר קודם כל שגודל הקבוצה הזאת הוא 10, כי יש לנו פה H0 עד HM-1, זאת אומרת עד H9. סבבה? עכשיו, מה לגבי הביטוי הזה כולו? אז אנחנו יודעים ש-M שווה ל-10, אז גודל הקבוצה חלקי M זה 10 חלקי 10, שזה 1. סבבה. אז זה כמות ההתנגשויות המקסימלית
שפונקציה כלשהי עבור שני איברים כלשהם יכולים ל, אנחנו יכולים לאפשר, ועדיין שהקבוצה H תהיה קבוצה אוניברסלית. סבבה. עכשיו, יש עוד שאלה? שנייה אחת. אני רוצה קודם לסיים את הסעיף הראשון, ואז אני אקבל שאלות. אוקיי, ואם זה לא יהיה ברור, אני מקווה שאני אחסה את כל השאלות. והנקודה האחרונה היא אז מדברים איתנו על הפונקציות תרבול האלו, ויש M כאלו, אוקיי, אבל איך הן נראות במקרה שלנו? במקרה שלנו זה לא מודולו M, זה מודולו 10. אז יש לנו פונקציות H, I, X, שזה בעצם X ועוד I, I זה במקרה הזה תלוי בפונקציה ששלפנו, מודולו 10, תמיד זה אותו דבר. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים להבין האם קיימים שני איברים X, Y כשהם נמצאים ב-U, שהם שונים מזה, זה מזה, ככה שיש לנו פונקציה כלשהי שממפה אותם לאותו איבר, וכמה כאלו יש להם. בואו נעשה איזושהי הבחנה קטנה. ההבחנה הזאת היא שכל זוג מספרים שביניהם הפרש של 10 ימופו למספר זהה עבור כל I ויצרו התנגשות עבור כל אחת מפונקציות הערבות. אז בואו נראה דוגמה, זה ימחיש טיפה את המשמעות של מה שאני אומר. אז נתתי פה 3 דוגמאות, אבל בואו נתמקד רגע בדוגמה העליונה, רק בשורה העליונה תסתכלו עליה. עבור כל I, לא משנה איזה פונקציה תירבול אנחנו נשלוף מהקבוצה, HI של 10, למה זה שווה? זה שווה ל-10 ועוד I מודולו 10. מודולו 10 זה אומר שזה שווה ל-I מודולו 10, שזה בעצם שווה ל-0 פלוס I מודולו 10, שזה בדיוק המיפוי שהתקבל ל-HI על 0. זאת אומרת שיש לנו כאן התנגשות בין האיברים 0 ו-10, ששניהם שייכים ל-U. אוקיי, עוד דוגמה, סתם בשביל להבין את הנקודה. HI על 11, למה זה שווה? זה שווה ל-11 ועוד I מודולו 10, שזה בעצם 1 ועוד I מודולו 10, שזה בעצם H של I ש-1, וכך הלאה. ושימו לב שזה נכון עבור כל I. עבור כל אחת מ-10 הפונקציות האלו, לא משנה איזו אחת מהן ניקח, ועבור כל אחד מהאיברים האלו שיש ביניהם הפרש של 10, הן ממופות אותן בדיוק לאותו מקום. אז אנחנו מבינים שאנחנו הולכים לכיוון של הפרחה, זאת לא, באינטואיציה, זה לא קבוצת פונקציות טובה, היא גוררת לנו הרבה התנגשויות עבור איברים מסוימים. אז איך אנחנו מפריחים שזאת קבוצה אוניברסלית? בשביל להפריך ש-H קבוצה אוניברסלית, מספיק שנמצא שני איברים בלבד ששייכים ל-U, עבורם ההגדרה הזאת לא מתקיימת. אז בואו ניקח שני איברים כלשהם מהדוגמה, לדוגמה 10 ו-0. אז מה ההפרחה שלנו במקרה הזה? עבור האיברים 0 ו-10 שהם שייכים ל-U, מספר הפונקציות ששייכות לקבוצה, שמקיימות שהמיפוי של 0 ו-10 הוא אותו מיפוי, הם ממפות אותו לאותו מספר, הוא 10, כל הפונקציות עושות את זה, ראינו כאן, לא קשור, לא תלוי ב-I בכלל. אז יש לנו 10 פונקציות כאלו, וזה גדול מהחסם שאפשרו לנו, שזה היה הגודל של H חלקי M, שזה היה 1, 10 גדול מ-1. ולכן קבוצה H לא עומדת בהגדרת קבוצה אוניברסלית, ו-H היא לא קבוצה אוניברסלית. זה היה סעיף א', שאלות על זה לפני שאנחנו ממשיכים? אתה יכול להזכיר מה ההבדל בין גודל H ו-M? גודל H זה פשוט כמות הפונקציות שיש לנו כאן. באופן כללי, לא חייב להיות בהכרח קשר בין גודל קבוצת הערבול, הקבוצה האוניברסלית שלנו שמחזיקה את פונקציות הערבול, לבין גודל הטבלה M. ספציפית בשאלה הזאת, אומרים שיש קשר, והקשר הוא שגודל הקבוצה H הוא כגודל M, כי יש M קבוצות, פונקציות ערבול ב-H. אז ספציפית כאן יש קשר, וגודל H הוא זהה לגודל M. בסדר? עוד שאלות? איתו, אפשר שאלה? כן. כאילו, מה המשמעות של M באופן כללי? כאן אמרו M שווה 10, אז כאילו, האם כאילו H קבוצה 10 אוניברסלית, כאילו משהו כזה? לכל M יש כאילו דרישה שונה? המשמעות של M באופן כללי, באופן כללי, לא בתרגיל הזה, זה גודל טבלת תרבול. אנחנו רואים את זה גם מפונקציות תרבול שהן עושות מודולו M, כלומר, הן ממפות רק לטווח עד M. אבל ספציפית, פה בשאלה הזאת, המשמעות שלהם אמרו עוד דבר, חוץ מזה ש-M זה גודל טבלת תרבול, גם כמות פונקציות תרבול שיש לנו במקרה בשאלה הזאת, הספציפית הזאת, זה M. זה M זה גודל טבלת תרבול. כן, ובמקרה okay. הזה גם, זה גם גודל קבוצה H, כי יש לנו yeah. M פונקציות תרבול. כן. עוד שאלות? אחלה. אז זה היה סעיף א', סבבה.
עכשיו אנחנו הולכים לסעיף ב', אז בסעיף א' אמרו לנו עבור m שווה ל-10, ובסעיף ב' שואלים אותנו, אוקיי, מה לגבי m שווה ל-13, האם h קבוצה אוניברסלית גם הפעם, או שלא? אז בואו נראה, אז קודם כל זאת ההגדרה של מה זה פונקציה תרבול, של קבוצה תרבול אוניברסלית, ואנחנו נעשה את אותו דבר מקודם, אנחנו נמלא את מה זה m, מה זה h, מה זה היחס הזה עבור הפונקציות האלה. אז h זה 13, הגודל של h זה 13, h חלקי m זה 13 חלקי 13 זה 1, שוב, בהגדרה של השאלה הזאת כפי שהיא, הגודל של h גדול, קבוצת פונקציות הערבול, זהה ל-m, סבבה, ו-hi הפעם במקום מודולו 10 זה מודולו 13, זה כל ההבדל. אוקיי, וגם עבור 13 אנחנו יכולים לעשות בדיוק את אותה הבחנה. והיא שעבור כל זוג מספרים ביניהם הפרש של 13, הם ימופו למספר זהה עבור כל i וייצרו התנגשות. אז הנה דוגמה אחת, יש לנו את 13 ששווה ל-13 ועוד i, מודולו 13 שזה בעצם i מודולו 13, שזה בעצם 0 ועוד i מודולו 13, זה אותו מיפוי שניתן לאיבר 0, ושוב יש לנו עוד כמה מספרים כאלו שההפרש ביניהם הוא 13, ואנחנו נוכל להשתמש בכל אחד מהם, זה מתקיים עבור כל אחד מהם. ובאותו אופן אנחנו נבנה את ההפרחה גם כאן, שעבור המספרים הספציפיים האלה, האיברים 0 ו-13, מספר הפונקציות ששייכות לקבוצה אוניברסלית, שמקיימות שהמיפוי של 0 ו-13 הוא זהה, כלומר שיש התנגשות, הוא 13, כל הפונקציות בקבוצה H, וזה גדול מ-1, וזה החסם שאפשרו לנו, ולכן קבוצה H לא עומדת בהגדרת קבוצה אוניברסלית. זה היה סעיף ב', שלא תדכן. כן, יש לי שאלה. איך הסקת שגודל הטבלה הוא M? כי זה לא רשום במפורש. אני הסקתי את זה מכאן. אני מניח שהייתי שואל מתרגל, אבל מכאן וממה שלמדנו על פונקציות תרבול, אנחנו רוצים שאנחנו, הטווח שלנו יהיה על, ושאנחנו נפזר בצורה אחידה, מהמודול M לא הגיוני שגודל הטבלה יהיה גדול יותר. ואם גודל הטבלה היה קטן יותר, היינו חורגים מגבולות הטבלה. בקיצור, מכאן. אוקיי. אחלה. טוב, אז רשמית, כאן הסתיימה השאלה במבחן ההוא, אבל אני המשכתי לחשוב קצת מעבר, ותהיתי לגבי השאלה הבאה. אז כאן אנחנו ראינו בשאלה עצמה, בסעיפים א' וב', אמרו מה אם m שווה ל-10, ומה אם m שווה ל-13, ותהיתי לגבי השאלה הבאה, מה היה קורה אם m שלנו היה גדול או שווה לגודל של u? כי אנחנו ראינו שכש m שלנו היה קטן מהגודל של u, אז תמיד היו לנו שני איברים ב-u, ככה שההפרש ביניהם היה בדיוק m. ואז הם מופו תחת כל הפונקציות לאותו תא. אז במקרה הזה לא היו לנו שני מספרים בהפרש של m זה מזה. מה היה קורה במקרה הזה? האם h כן הייתה קבוצה אוניברסלית, או שהיינו נופלים במקום אחר? אז הנה סעיף שאני המצאתי, סעיף שעידו המציא. האם עבור m שווה ל-18, האם h גדול היא קבוצה אוניברסלית? טוב, בואו ננסה רגע לפתור את זה. אז הנה ההגדרה שלנו שוב, ובואו נמלא שוב את הפרטים. עבור m שווה ל-18, אז גודל הקבוצה h הוא 18, הביטוי הזה הוא עדיין אחד, שום דבר לא השתנה פה, והפונקציה הזאת במקום מודולו 10 או 13, הפעם זה יהיה מודולו 18. אבל הפעם, עבור כל זוג איברים שונים זה מזה שנמצאים ב-u, אין פונקציה שממפה אותם לאותו מספר. כל פונקציה ממפה כל איבר לתא שונה. אז הכנתי כמה דוגמאות בשביל שתשתכנעו בזה. הנה המיפויים של הפונקציה h0 עבור כל איבר x מהטווח. אז h0 זה בעצם x מודולו 18, כלומר כל איבר ממופה לתא שהאינדקס שלו הוא האיבר עצמו. זאת אומרת 0 ממופה ל-0, 1 ממופה ל-1 וככה. אוקיי, מה עבור h1? אז עבור h1, אז זה הפעם יהיה 0, נגיד עבור האיבר 0, זה יהיה 0 ועוד 1, מודולו 18, זה יהיה 1, כלומר 0 ימופה לתא 1, 1 ימופה לתא 2, וכך הלאה, ו-17, במקום להיות ממופה לתא 17, זה יהיה 17 ועוד 1, מודולו 18, ימופה לתא 0. אוקיי, עוד דוגמה, עבור H2, זה יזוז בעוד שני תאים. עבור H3, זה יזוז בעוד תא 1 ימינה. אז אנחנו רואים שבצורה הזאת אין לנו אף התנגשות באף אחת מפונקציות הערבול עבור אף אחד מהאיברים שלנו ב-U.
אז הפעם כל זוג איברים X ו-Y ששייכים ל-U ככה ש-X הוא שונה מ-U, שני איברים השונים, אין פונקציה שממפה אותם לאותו מספר. וכל פונקציה ממפה כל איבר לתא שונה. זה אפילו יותר טוב מהכמות הנדרשת, נכון? דרשו מאיתנו שיהיה לפחות, לכל היותר התנגשות אחת, נכון? אז אוקיי, אז אנחנו מבינים שיש לנו משהו יותר טוב. ההיגיון הבריא אומר שסבבה, זה, יש לנו קבוצה אוניברסלית, H היא קבוצה אוניברסלית. האם הקבוצה היא קבוצה אוניברסלית לפי ההגדרה? אז שוב, יש לנו כל זוג איברים שהם לא זהים, שהם שונים זה מזה, מספר הפונקציות שמקיימות שהמיפוי שלהם הוא זהה לאותו מספר הוא אפס, וזה אפילו יותר טוב מהמינימום שנדרש. זה לפי ההיגיון הבריא. אבל אנחנו עשויים אולי לטעות, כי כתוב פה שמספר הפונקציות שמקיימות את זה, הוא אולי בדיוק המספר הזה. אז אולי ההיגיון הבריא אומר שאם יש משהו יותר טוב מזה, אז למה שזה לא תהיה קבוצה אוניברסלית, אבל יתר ביטחון בשביל לוודא שאני מדייק, בדקתי בספר הקורס, בספר הקורס ההגדרה היא אפילו טיפה יותר מדויקת, או יותר זה, שהיא אומרת שמספר הפונקציות הוא לא צריך להיות בדיוק הביטוי הזה של גודל של H חלקי M, אלא לכל היותר. זאת אומרת שהקבוצה הזאת שלנו מקיימת את הדרישה, ולכן עבור M שווה ל-18, H היא קבוצה אוניברסלית. זהו. שאלות על זה? אחלה. טוב. אז אנחנו עוברים לשאלה הבאה שלנו. היא מאביב 2022, ממועד א', שאלה 5. תארו אלגוריתם שימיין N זוגות של רצים, A1, B1, ככה עד AN, BN, כאשר כל המספרים הם טבעיים ושלמים, בסדר עולה לפי ערך הפונקציה F הבאה, שמוגדרת להיות AI חלקי BI. זאת אומרת, היחס בין שני האיברים האלו, בין כל הזוגות, זה היחס סדר שלפיו אנחנו היינו רוצים למיין את זוגות הרצים האלה, זוגות האיברים האלה. ידוע שבקלט אין שני זוגות שערכן שווה לפי הפונקציה F. זאת אומרת, אין לנו שוויון. במידה והאלגוריתם המוצע, עכשיו כבר אומרים לנו, כאילו מדברים איתנו על, טוב, אתם הולכים לחשוב על אלגוריתם לעשות את זה, אז הם אומרים לנו מראש, מזהירים אותנו, במידה והאלגוריתם המוצע משתמש בחילוק, אז לא ניתן להניח דיוק אינסופי של חילוק במחשב, ולכן יהיו זוגות עבורם, החילוק ייתן תוצאה שווה, למרות שאחד הזוגות גדול ממש מהשני. זה יכול לקרות לכל הזוגות, ולכן אסור להשתמש בחילוק באלגוריתם. אז סבבה, כל הדבר הזה בעצם אומר, אל תעשו חילוק, בסדר, בסדר, הבנתי, אני לא אחלק, לא משנה מה יקרה. אבל עכשיו גם אומרים לנו איזשהו טריק, אומרים, אבל בכל זאת אולי אנחנו רוצים להשוות בין שני זוגות, ואמרנו לכם שאסור לכם לחלק, אז איך אתם בכל זאת יכולים להשוות בין שני זוגות? אז עבור זוג רצים ניתן לבדוק במדויק האם AI חלקי BI הוא קטן שווה מ-AJ חלקי BJ, פשוט על ידי הכפלה ובדיקה האם AI כפול BJ קטן שווה מ-AJ כפול BI. סבבה? ואומרים לנו עוד כל מיני הנחות, אומרים שלכל זוגות הרצים AI BI, שבקלט מתקיים ש-AI ו-BI שניהם חסומים על ידי N, ול-BI יש גם חסם יותר קטן שהוא M, ומבקשים איתנו להציע אלגוריתם שממיין את זוגות הרצים ב-O של N log M, ובסיבוכיות מקום של O של N. סבבה. אני רק מזכיר, לשאלה הזאת קיים פתרון מילולי רשמי באתר, אנחנו טיפה נעשה משהו טיפה שונה אולי ממה שכתוב שם. טוב, אז דבר ראשון הבנו, בסדר, מבקשים איתנו לא לחלק את AI ו-BI. ומה המשמעות של זה? מנסים לרמוז שאי אפשר לחשב את F של AI ל-BI ישירות. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים פשוט לקחת זוג ולחלק את ה-AI ב-BI שלו, ולהפוך את הזוגות האלו לשברים מסרוניים, נכון? זאת אומרת, אנחנו חייבים לי, אנחנו תקועים איתם כזוגות. אנחנו לא יכולים להפוך את זה פשוט ל-N מספרים מסרוניים. והבעיה של זה היא שאני לא יכול להשוות בבת אחת בין הרבה שברים כלשהם בעלי מכנה שוטף. זאת אומרת, איך אני משווה בין X, Y, Z, X חלקי Y ו-Z חלקי W ועוד איזשהו שבר אחר שיש לו מכנה אחר. אני לא יכול לעשות את זה בצורה פשוטה בלי להפוך אותם לשברים מסרונים. אבל ייתכן שזה גם לא היה עוזר לי, נכון? כי בואו נחשוב, מה היינו אולי רוצים אינטואיטיבית, מה אנחנו מרגישים צורך לעשות? היינו אולי מרגישים צורך לעשות, להמיר את כל הזוגות האלו למספרים מסרונים, פשוט לעשות חלוקה A1 חלקי B1, AI חלקי BI וכך הלאה, ואז לעשות מיון. אבל מיון עולה לנו O של N log M, וזה פחות טוב ממה שמבקשים איתנו, כי M הוא קטן מ-N.
אז אנחנו צריכים לעשות משהו יותר טוב מזה, כן, לא ברור אם אפילו אם היינו יכולים לעשות את החילוק הזה, אם זה היה עוזר. טוב, בסדר. כיוון אחד שאני יכול לחשוב עליו, זה שאני לא יכול להשוות בין איברים ממכנים שונים, אבל אני יכול להשוות בין הרבה שברים בעלי מכנה משותף, נכון? אני יכול להשוות בין X חלקי Y וZ חלקי Y ועוד כל מיני שברים חלקי Y, בגלל שאני פשוט אמיין אותם לפי המונה שלהם. אז אם אני אגד איכשהו את כל המספרים שהם בעלי אותו מכנה, בעלי אותו BI, אני אולי אוכל למיין אותם בצורה יעילה כלשהי. סבבה, אז זה הכיוון הראשון שלנו, אנחנו נרצה להשוות שברים בעלי מכנה משותף באמצעות ערכי המונה שלנו. אוקיי, עכשיו עוד איזשהו משהו שאמרו לנו פה, זה נתנו לנו איזשהו חסם על AI ו-BI, נכון? אמרו לנו שטווח המונים והמכנים הוא מסדר גודל שלהן. A הוא O גדול שלהן ו-B הוא O גדול שלהן. מה זה מזכיר לנו? מזכיר לנו מיונים. מזכיר לנו, דיברנו על זה במיונים, הרי שאם יש לנו איזשהן הנחות על הקלטים שלנו, כמו טווח המספרים, אז אנחנו יכולים לעשות מיון בצורה יותר יעילה. והמיון הראשון שדיברנו עליו בתרגול היה counting sort, שיוצא מנקודת הנחה שיש לנו טווח. אז רעיון, ניתן למיין את הזוגות באמצעות counting sort, קודם כל לפי ערכי המונים, יש לנו O של N מונים שונים כאלו, ולאחר מכן לפי ערכי המכנים ב-O של N, יש לנו לכל היותר O של N כאלו. אוקיי, סבבה. עכשיו, נשים לב לעוד איזושהי נקודה האחרונה, אנחנו נתייחס לזה אחר כך, אבל שהיא שכמות הערכים השונים שעשויים להיות למכנים, ל-BI שלנו של השברים, היא M, וזה ביטוי שהוא קטן מ-N. סבבה. אז M הוא O גדול של N. אחלה. טוב, אז בואו נראה קצת בדוגמה איך היינו עושים את זה אולי. אז הנה יש לנו מערך לא ממויין שמכיל N שווה ל-16 זוגות רצים. וקבעתי פה את M, זה החסם על ה-B, להיות 5. למה? סתם, משהו שהוא יותר קטן מ-N. סבבה, ואז עכשיו המערך הזה לא ממויין. אז אמרנו, האינטואיציה שלנו הייתה, קודם בואו נעשה counting sort, נמיין לפי ערכי AI. אז עשינו את זה, זאת אומרת, עכשיו המערך הזה ממויין לפי המספרים שנמצאים משמאל בזוגות. סבבה. עכשיו אנחנו נעשה counting sort לפי ערכי BI, זה הערכים שנמצאים מימין. עכשיו, נזכר, גם פה counting sort הוא מיון יציב, אבל כאן אני עוד יותר מדגיש את זה שcounting sort הוא מיון יציב, ולמה? זה בגלל שזה לא דופק לנו את המיון הקודם שעשינו. מה המשמעות? זה אומר שהפעם אנחנו נקבל את המערך הזה במיון ראשוני לפי ערכי המכנים, זאת אומרת, אתם רואים כאן, כל האיברים הראשונים, המכנה שלהם הוא 1, ואחר כך הוא 2, וכך הלאה, והמיון המשני יהיה לפי ערכי המונים, זאת אומרת, המונה הכי קטן ראשון, שני הכי קטן שני, וכך הלאה, עבור כל אחד מהמכנים. סבבה? עכשיו, איזושהי נקודה, הערה קטנה, אם הייתם כותבים במבחן הזה או בכללי, הייתם כותבים שאתם עושים radix sort לפי AI ואז לפי BI, זה גם היה מתקבל. radix sort זה בסך הכל להשתמש ב-counting sort בצורה הדרגתית לפי הספרה הראשונה והשנייה וכך הלאה. אם הייתם מגדירים את הסדר שבו אתם עוברים ב-radix sort, אז זה היה מתקבל באותה מידה. זה אותו דבר. סבבה. שאלות עד כאן לפני שאני ממשיך? איך אנחנו פותרים את זה? סבבה. טוב, אז עכשיו עשינו את המיון הזה, אבל עדיין נשאלת השאלה היא, איך אנחנו נמצא את הזוג המינימלי לפי F של AIBI? אוקיי, אולי זה יהיה האיבר הכי שמאלי, בואו נסתכל פה, 2 חלקי 1, לא, זה איבר די גדול, זה 2. זה אפילו יותר גדול מהנה, חצי, איבר שנמצא לאיפשהו פה. אז לא טוב, זה לא האיבר הראשון משמאל או משהו כזה. אוקיי, מה אולי זה יכול להיות? אולי זה האיבר הראשון מימין, משהו כזה? לא, זה גם. האיבר המינימלי ספציפית במערך הזה, זה האיבר הזה, שליש, שהוא נמצא כאן איפשהו באמצע. אין איזושהי חוקיות של קצוות שאנחנו יכולים להשתמש בה בשביל למצוא את האיבר המינימלי. אבל כן יש לנו איזשהו רמז לאיפה יהיה האיבר המינימלי. הוא אמנם לא בהכרח יהיה באחד מהקצוות, אבל איפה הוא בהכרח כן יהיה? הוא לא יהיה בכל מקום במערך, הוא יהיה בהכרח באחד מהאיברים הראשונים של כל אחד מהמכנים. זאת אומרת, יש לנו בעצם מיון לפי כל מכנה, קודם כל המכנה הכי נמוך, אחר כך המכנה השני הכי נמוך וכך הלאה, לא יכול להיות שהאיבר המינימלי יהיה האיבר הזה, שהוא בעל אותו מכנה כמו האיבר משמאלו, אבל המונה שלו יותר גדול.
בהכרח אם אחד מהם הוא המינימום, זה בהכרח האיבר השמאלי ביותר של אותו מכנה. זאת אומרת שאנחנו יודעים מראש לחפש את האיבר המינימלי באחד מהמקומות האלו, במונה הכי קטן מבין כל אחד מהמכנים השונים. אוקיי, אז הכיוון שלנו שהזוג המינימלי הוא אחד מהזוגות בעלי המונה המינימלי עבור מכנה משותף מסוים. אז בואו קצת בשביל לעשות לנו סדר והלוגיקה, אנחנו, מה אנחנו עושים מהמערך הגדול? אנחנו ניצור ממנו M מערכים שונים, כך שכל מערך מכיל את כל הזוגות בעלי אותו מכנה. ובמקרה כאן הם נראים באותו גודל, אבל הם לא חייבים להיות באותו גודל. זה יכולים להיות מערכים בעלי גדלים שונים. אוקיי, ועכשיו אנחנו יודעים שהזוג המינימלי מביניהם הוא בהכרח אחד מהאיברים השמאליים ביותר. אוקיי, עכשיו צמצמנו את הבעיה ואנחנו יכולים לחפש את המינימום מבין האיברים האלה. ואנחנו יכולים למצוא את הזוג המינימלי ב-O של M, שזה O של M, למה O של M? כי זה חסם על כמות המכנים השונים. בעצם כמות המערכים השונים שיש לנו, אולי אפילו יהיו לנו פחות מערכים מזה, ובפועל זה יהיה השוואה שהיא טיפה יותר קטנה, אבל במקרה הכי גרוע זה יהיה O של M מערכים שאנחנו נצטרך להשוות ביניהם. ואיך אנחנו נשווה ביניהם? על ידי הטריק של השוואת הזוגות המינימליים שאמרו לנו בתחילת השאלה, שבמקום לעשות חלוקה אנחנו נעשה כפל. אז ככה אנחנו יכולים להשוות בין זוגות של איברים ולהכריע ב-O שלהם מי מבין האיברים האלו הוא המינימלי. עכשיו אנחנו נרצה לעשות את זה עבור N איברים, כי אנחנו רוצים כל פעם למיין את אנחנו רוצים למיין את הזוגות, אז אנחנו נרצה כל פעם למצוא את המינימלי ולעבור למיון הבא. אבל אם אנחנו עושים עבור כל אחד מעין האיברים השוואה שעולה לנו O של M, זה יעלה לנו בסך הכל O של M כפול N. לא טוב. הסיבוכיות שדרשו מאיתנו היא O של N log M. לא מספיק טוב. אוקיי, אז כיוון אפשרי, אנחנו רואים את הלוג M, אולי אפשר לחשוב על איזשהו כיוון שמשתמש באיזשהו עץ חיפוש בשביל לעזור לנו עבור המיון. ובאמת ראינו משהו כזה פעם באחד מהתרגולים. באיזה תרגול ראינו משהו כזה? בתרגול 5. אז בתרגול 5 הייתה לנו את השאלה הבאה, שבה היו לנו כיצי חיפוש שהם היו ממוינים בגלל שהם היו יצי חיפוש, ורצינו לעשות ביניהם מיזוג. ומה עשינו? אנחנו באמצעות אינורדר חילצנו אותם ל-K מערכים שונים, ואז נתקלנו באותה בעיה שאמרנו אותו, אנחנו יכולים להשוות כל פעם בין המינימליים, אבל זה ייקח לנו הרבה מאוד זמן. מה שעשינו זה הכנסנו את כל אחד מהמערכים האלו לעץ, ו תמיד הוצאנו את האיבר המינימלי מהעץ, וככה זה עלה לנו בסיבוכיות זמן שהיא יותר טובה. אז בואו ניקח את אותו רעיון בדיוק ונעתיק אותו לצרכנו. אז מה בתרגיל שלנו זה אומר? אז אנחנו יוצרים עץ AVL ממוין לפי השוואת הזוגות, עליהם מצביעים M המצביעים שלנו במקרה הזה, אז יש לנו M מערכים, M איברים, זה עולה לנו בסך הכל ליצור את העץ הזה, O של M log M. את ההשוואה של הזוגות מן הסתם אנחנו מגדירים באמצעות הטריק הזה שראינו בהתחלה עם כפל. אוקיי, עכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו בכל שלב אנחנו נמצא ונוציא את הצומת הקטן ביותר בעץ ה-AVL, זה שוב מסלול מהשורש כל הזמן שמאלה עד שאנחנו מגיעים לעלה, ואז אנחנו לוקחים את מה שמצביע עליו המצביע, זה האיבר המינימלי שלו. עכשיו אנחנו נכניס את האיבר עליו, אנחנו נוציא את האיבר הזה, אנחנו נכניס את האיבר עליו מצביע המצביע למערך הפלט, במקרה הזה שליש, זה יעלה לנו או של אחד, אחר כך אנחנו נקדם את המצביע צעד אחד הלאה להצביע במקרה הזה על שני שליש, אנחנו נחזיר אותו מחדש לעץ, זה יעלה לנו או של לוג M. וכמה עולות לי שלושת הפעולות שאני מבצע על כל אחד מהאיברים, כשאיבר במקרה שלנו זה כל אחד מ-N הזוגות, אז עולה לי או של לוג M, נכון? אני מוצא ואני מוציא, אני מדפיס ואני מחזיר, וזה עולה לי או של לוג M. וכמה פעמים אני אבצע את שלושת הפעולות? אני אבצע אותן N פעמים. ולכן בסך הכל O של N log M כנדרש. עכשיו, הערה קטנה, בפתרון הרשמי המילולי של השאלה הזאת, נתנו איזשהו פתרון אחר, אמרו שהיה ניתן לפתור את זה באמצעות הפתרון הזה מהתרגול, אבל, והם כתבו שם אנחנו נציג פתרון שהוא יותר פשוט, ואז כתבו פסקה שבה הם משתמשים בערימה בשביל לעשות את הדבר הזה.
עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לאיך הם עשו את זה שם, אתם יכולים להסתכל בעצמכם, אבל אני רוצה ברשותכם שלא להסכים עם מה שכתבו שם, שהפתרון שלהם הוא יותר פשוט, כי עם כל הכבוד לאלגנטיות של הפסקה שרשמו שם, הרבה יותר מהיר להגיד, אנחנו ניקח את M המערכים שלנו, ואנחנו נמיין אותם באמצעות SAVL, כפי שלמדנו בשיעורים. שורה אחת לוקחת לנו פחות מאשר פסקה, והבודק מבין ומסכים איתה, ואנחנו לא צריכים להוכיח לזה נכונות בשום דבר. זהו. שאלות על התרגיל הזה, לפני שאנחנו משרים עליו. אפשר שאלה על סדר המיון? כן. כאילו, למה מיינו לפי A ואז לפי B? כאילו, מה קורה אם היינו עושים הפוך? כן. אז רצינו למיין לפי A ואז לפי B, כי רצינו שהמיון הראשוני שלנו יהיה לפי B. רצינו שאנחנו נקבץ את כל האיברים להם יש מכנה משותף, כי רצינו לחלק אותם למערכים לפי המכנה משותף. עכשיו, היית יכול אולי לחשוב, רגע, אולי למה לא היינו מחלקים אותם לפי מונה משותף ולא מכנה משותף, והסיבה לזה היא שהמכנים אמרו לנו שהם חסומים על ידי איזשהו חסם שהוא קטן מ-N. הוא יותר קטן מהחסם שנתון לנו עבור AI. ולכן אנחנו יודעים שיהיו לנו פחות מערכים כאלו, אם אנחנו נחלק אותם לפי המכנים מאשר לפי המונים. מה גם שצריך לחשוב איך זה היה עובד כנראה גם לפי המונים, אבל מבחינת הסיבוכיות זה לא היה רץ בסיבוכיות זמן טובה, לא היה רץ ב-O של N log M. ה-log M נגזר מזה שאנחנו יודעים שכמות המכנים שלנו חסומה על ידי O שלנו. בסדר? כן, אז כאילו אם הפכנו אותם זה לא היה נותן לנו כאילו מערך אחד מוריון כמו שאנחנו רוצים. זה היה נתן מערך אחד ממויין, אבל זה לא היה מקבץ את האיברים שהם בעלי אותו מכנה משותף. אנחנו רצינו לחלק אותם לפי מכנה משותף. סבבה, תודה. בכיף. עוד שאלות? עידו, שאלה לגבי הדרך פתרון אולי אחרת, שאני לא יודעת אם היא אפשרית, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אם אפשר בסוף אולי אם יהיה זמן אני אעבור, אז אני פשוט רוצה להספיק את כל התרגילים. אוקיי. Okay. יש עוד דרך פתרון אגב שנמצאת בפתרון הרשמי. יש בתרגילים במבנה המון פתרונות אפשריים, אז אם אני לא בדיוק בכללי עושה את אותו פתרון שאתם עשיתם, זה לא אומר שאתם טעיתם בהכרח, כן? זה פשוט הפתרון שאני בחרתי. עוד שאלות על זה? על הפתרון הזה? אחלה. טוב, אז זה התרגיל הזה. עכשיו אנחנו עוברים לתרגיל הבא. אוקיי, התרגיל הבא הוא מחורף 2014-2015, מועד א', שאלה 3. אז נאמר שנקודה XY, נקודה XY במקרה הזה, זה הנקודה השחורה הזאת שנמצאת לנו פה, שיש עליה את הגריד הזה. אנחנו נגיד שהיא שולטת על נקודה X tag Y tag, כל הנקודות כאן, עם גם X tag קטן מ-X וגם Y tag קטן מ-Y. במקרה הזה כל הנקודות האלו נשלטות על ידי הנקודה הזאת, XY שולטת עליהן, בגלל שערכי X ו-Y שלה גדולים שניהם מכל ערכי X tag Y tag של כל אחת מהנקודות כאן. נאמר שנקודה XY נשלטת על ידי נקודה X tagיים Y tagיים, עם גם x קטן מ-x תגיים וגם y קטן מ-y תגיים. אז שתי הנקודות האלו שולטות על xy. xy נשלטת על ידן לפי ההגדרה הזאת. סבבה. עכשיו אנחנו נגדיר לכל xy את הסקור הבא, את הצורת ניקוד הבא. הסקור עבור xy, קורדינטה ספציפית, היא מספר הנקודות עליהן xy שולטת, פחות מספר נקודות על ידיהן XY נשלטת. אז במקרה הזה XY שלנו שולטת על 3 נקודות ונשלטת על ידי 2 נקודות, ולכן הסקור שלה הוא 3 פחות 2 שזה 1. הנקודות האלו והאלו אגב לא משנות לנו, אין לנו הגדרה עליהן, הן לא שולטות ולא נשלטות. טוב, הציעו מבנה נתונים התומך בפעולות הבאות. init להתחיל את המבנה באור של 1, add xy אנחנו מוסיפים איזושהי קורדינטה למבנה, זה ב-O של log n, delete xy אנחנו מוציאים קורדינטה כלשהי מהמבנה ב-O של log n, ולבסוף score xy אנחנו צריכים להחזיר את הסקור ל-xy במידה והנקודה קיימת במבנה, וזה דורש סיבוכיות של O של log n, כאשר n זה תמיד מספר הקורדינטות במבנה. שאלות על ההגדרה? סבבה. טוב,
ואומרים לנו גם בסוף איזשהו רמז, אל תנסו לחשב בנפרד כל ביטוי בסוגריים בסקור XY, אבל בהתחלה אנחנו נתעלם מהרמז הזה, כי אנחנו חיים על הקצה, אנחנו לא קוראים דוגמאות ולא קוראים רמזים, אנחנו נועזים במבחן. אחר כך אולי אנחנו נחזור על ארבע לקרוא את הרמז. סבבה. אז עכשיו בואו נחשוב על כיוונים, איך אנחנו יכולים לפתור את השאלה הזאת. אז בואו נראה. אומרים לנו שבכל אחת מהפעולות האלו, הפעולות האלו עולות O של log N. אז אנחנו ישר חושבים על עצי מאוזנים, עצי AVL, ואנחנו יודעים שאנחנו רוצים לחשב כל מיני כמה נקודות שולטות, נשלטות, כל מיני דברים כאלה, אז אולי אנחנו נרצה עצי AVL דרגות עם איזשהו מידע נוסף, בו כל צומת מייצג קורדינטה. ואנחנו נצטרך לחשוב על מה יהיה המידע הנוסף הזה שאנחנו נרצה להשתמש בו. זה הכיוון שלנו. אוקיי, אז הניסיון הראשון, המידע הנוסף לכל צומת, היינו רוצים שזה יהיה פשוט כמות הנקודות שנשלטות או שולטות על הקורדינטה בתת העץ שלה. שמע לגיטימי, זה יעזור לנו לחשב את זה. אז בואו נראה איך הניסיון הזה היה עובד. אנחנו נתחיל להגדיר עץ AVL של קורדינטות ממויין לפי ערכי X כמיון ראשי וערכי Y כמיון משני. אז הנה אתם רואים פה בצד את הקורדינטות על הגרף, הנה שלוש קורדינטות שיש לנו, והנה הקורדינטות בעץ AVL שלנו ממוינות. והרעיון שלנו שבשביל למצוא את כמות הנקודות הנשלטות על ידי קורדינטה כלשהי, אנחנו נחפש אותה בעץ, ונסכום את ערכי השדות של הצמתים בדרך אליה פלוס אחד. זאת אומרת, כל פעם שאנחנו נפנה ימינה, זה אומר שאולי כל הקורדינטות שנמצאות בתת העץ השמאלי הן נשלטות על ידינו גם, אז אנחנו ניקח אותן ועוד אחד בגלל הצומת שפנינו ממנו. בואו נראה דוגמה לזה. כמה נקודות נשלטות על ידי קורדינטה 3-5? קורדינטה 3-5 נמצאת פה, והיא שולטת על שתי נקודות, שתי הנקודות האלו. אז איך היינו עושים את זה? היינו מתחילים לסייר על העץ, בהתחלה יש לנו איזשהו קאונטר כזה שהוא 0, ועכשיו אנחנו מתחילים לעבור על הצומת הזה, אנחנו מוסיפים את המונה שלו של השדה הנוסף ועוד אחד, כי אנחנו עברנו מפה ימינה, זאת אומרת, הצומת הזו, הקורדינטה הזו שולטת על נקודה אחת, ואם פנינו ממנה ימינה, זה אומר שאנחנו שולטים על הקורדינטה שהיא שולטת עליה, ועל הקורדינטה הזו עצמה, ולכן בסך הכל אנחנו שולטים על שתי קורדינטות. יופי, הווידום מציאות הזה נראה שהוא עבד, ובמקרה הזה אנחנו רואים ש3-5 שולטת על שתי קורדינטות כמו שציפינו. סבבה. ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל לחשוב על כל מיני בעיות אפשריות, ואנחנו נתקל בהמון כאלו. אז הנה אחת לדוגמה, באמת יש שלל בעיות בכיוון הזה, אבל הנה אחת מהבעיות שאנחנו עשויים להתקל בהן. שאלה שאולי עולה כשאנחנו מנסים לדבר את הפתרון הזה, זה האם אנחנו מסוגלים לשמור על המידע הנוסף שהגדרנו, שזה כמות הנקודות שנשלטות על ידי הקורדינטה בתת העץ שלה? אז בואו נריץ איזושהי דוגמה, לראות האם זה אפשרי. אז זה היה הגרף שלנו קודם, ועכשיו אנחנו רוצים לעשות insert לקורדינטה חדשה, קורדינטה 1-5. אז אנחנו עכשיו מוסיפים אותה לעץ, והיא הוספה פה. ועכשיו אנחנו לא מעדכנים את השדה הנוסף של 2-2, הקורדינטה הזו שבשורש, שאנחנו לא מגדילים את כמות הקורדינטות הנשלטות על ידיה באחד, בגלל ש1-4 לא נשלטת על ידיה, נכון? ערך y שלה הוא גדול יותר משל 2-2. אז היא לא נשלטת על ידיה, ואנחנו לא צריכים להעלות את השדה הזה. אבל מה הבעיה של זה? אנחנו לא העלינו את ערך השדה הנוסף פה, אבל הפעם אם היינו עושים חישוב כמו שעשינו מקודם, של חשבת כמות הנקודות הנשלטות עבור הצומת הזה, אנחנו לא נספור את 1-4 שכן נשלטת על ידי קורדינטה 3-5, רק בגלל שהיא לא נשלטת על ידי 2-2. אז 2-2 התעלמה ממנה כי היא צריכה להתעלם ממנה, כי היא לא שולטת עליה, אבל זה גורר לנו שאז גם 3-5 תתעלם ממנה, אבל היא כן צריכה להתייחס אליה, כי היא כן שולטת עליה. אז באמת, יש אינספור בעיות עם הכיוון הזה, אתם יכולים לנסות למצוא עוד, אבל הכיוון הזה, כמו שהוא, לא עובד. אז עכשיו אנחנו נחזור כמו ילדים טובים, נקרא את הרמז, והרמז אומר לנו שאל תנסו לחשב בנפרד כל ביטוי בסוגריים בסקור XY. מה זה כל ביטוי בסוגריים? אל תנסו לחשב את מספר הנקודות עליהן XY שולטת, ואל תנסו לחשב מספר הנקודות על ידיהן XY נשלטת. טוב, בסדר, אז עכשיו נקשיב להם ונעשה מה שאומרים. אז בואו נחשוב איך אנחנו יכולים לחשב משהו, איך אנחנו יכולים לחשב את הסקור שלנו. אז מה שהיינו רוצים לחשב, הנה, זה גרף קצת אחר מזה שראינו מקודם, אבל פה הגדרתי איזושהי נקודה, ויש לנו נקודות ששולטות על הנקודה שלנו, נקודות שנשלטות, וכל מיני נקודות שלא משנות לנו.
מה שהיינו רוצים לחשב זה את הסקור כמו שהגדירו אותו. היינו רוצים לחשב את כמות הנקודות שנשלטות על ידי הנקודה שלנו, זה החלק הירוק הזה פה, פחות כמות הנקודות השולטות בנקודה שלנו, זה הנקודות האדומות האלו פה. ואז הסקור היה הכמות הזאת פחות הכמות הזאת, שזה היה הסקור שהיינו צריכים למצוא, מינוס 2. אבל הרמז אמר, אל תנסו לחשב בנפרד כל ביטוי בסוגריים בסקור XY, אז אנחנו לא יכולים לחשב רק את הירוק או רק את האדום. אוקיי, אבל אולי אנחנו יכולים לחשב אותם עם עוד משהו. עם מה? ואנחנו לא כל כך רוצים לחשב אותם עם עוד משהו, כי אחר כך אנחנו נתקע עם זה, לא? אבל אולי אנחנו יכולים לחשב שני ביטויים שונים שכוללים גם את הביטויים בסוגריים וגם איזשהו ביטוי זהה שהוא לא רצוי, כך שחיסור שלהם מצמצם אותו. לדוגמה, אולי אנחנו יכולים לחשב ביטוי אחד שיהיה כל הנקודות הירוקות והכחולות והסגולות, והביטוי השני שלנו יהיה כל הנקודות האדומות, הכחולות והסגולות. ואחר כך אם נחסר ביניהם, אז הכחול והסגול יצטמצם ביניהם, ואז יישאר לנו רק הירוק פחות האדום. אז אנחנו יוצא אולי משהו כזה, אולי אדום וכחול וירוק וכחול, ואז לחסר ביניהם ואז הכחולים יצטמצמו. וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות. אז מה שאנחנו הולכים לעשות בתרגיל, עוד מעט אתם, אל תדאגו אם אתם לא מבינים את זה עדיין, אתם תראו המון דוגמאות שממחישות את זה. מה שאנחנו הולכים לחשב זה ביטוי אחד של כל הנקודות הירוקות והכחולות, כל אלו שה-X שלהן קטן מ-X שלנו, של XY, מ-4, ונחשב בנפרד את כל הנקודות שה-Y שלהן גדול שווה ל-Y שלנו ל-3, כל הנקודות האדומות והכחולות, ואז כשנחסר ביניהן, הנקודות הכחולות יצטמצמו זו עם זו, ונשאר בדיוק עם ביטוי החיסור הזה שרצינו. אז בואו נראה איך זה עובד. אז הנה בקטן זה אותו גרף שראינו מקודם, אותה נקודות, אותו דבר, ואנחנו הולכים להחזיק עכשיו שני עצי AVL. עץ AVL 1, אנחנו קוראים לו X-Tree, ממויין לפי ערכי X כמיון ראשוני, זה המספרים משמאל הם מודגשים בעץ הזה, ולפי ערכי Y כמיון משני. אנחנו נחזיק עוד עץ Y-Tree שממויין לפי ערכי Y כמיון ראשי, ולפי ערכי X כמיון משני. אוקיי, סבבה, אתם רואים, הערך המודגש פה הוא הימני, זה ערכי Y. אחלה, וכל הקורדינטות שאתם רואים פה הן אותן הקורדינטות שנמצאות בגרף הזה, זה בדיוק אותו דבר. ועכשיו מה הפתרון שלנו יהיה? ואל תדאגו שאתם עדיין לא מבינים מה קרה פה, אני הולך להחזיק לכם את היד ולהסביר לכם שלב שלב. אז איך אנחנו הולכים לחשב את הסקור של 4-3? אנחנו הולכים לחשב אותו באמצעות, קודם כל ניקח את הרנק של 4-3, של נקודה 4-3 ב-X-Tree ונחסיר ממנה 1. אוקיי, ומה זה אומר? זה אומר שאנחנו בעצם לוקחים את כל הנקודות עבורן, ה-X, ערך X הוא קטן שווה ל-4, קטן שווה מהנקודה שלנו, כל הנקודות האלו. ולמה פחות 1? בגלל שפעולת אינדקס מתחילה את ספירתה ב-1, ואנחנו רוצים את כל שאר הנקודות, הקורדינטות שלא כוללות את שלנו, ולכן אנחנו הוספנו עוד פה איזשהו מינוס 1. אז זה החלק הראשון, אנחנו רוצים לעשות את זה פחות, פחות מה? פחות reverse rank של 4-3, מה זה reverse rank? הרנק ההופכי. אז הרנק ההופכי, אני בסך הכל מגדיר את זה בתור גודל העץ, כמות האיברים בעץ, פחות הרנק של 4-3, שבמקרה הזה כמות האיברים בעץ זה 8, פחות הרנק של קורדינטה 4-3, ספציפית בעץ הזה, ב-Y3-3, וכך אנחנו מחשבים את המספר הזה. ומה המספר הזה בא לבטא? הוא בא לבטא את כל הקורדינטות האדומות והכחולות, שערכי Y-Tank שלהם גדול מה-Y של הקורדינטה שלנו, גדול שווה מ-3. אוקיי. ועוד שנייה אנחנו נראה עוד איזושהי אינטואיציה שעזרה לנו להבין מה בדיוק קרה פה, אבל בואו נעשה וידום מציאות רגע להבין שזה באמת עבד. אז אם אנחנו עוקבים אחרי מה שאמרנו כאן, אז הסקור של קורדינטה 4-3 מה היא? היא 3, זה הביטוי שחישבנו פה, פחות 5, זה הביטוי שחישבנו פה, וזה שווה למינוס 2, וזה אכן נכון, כי הנקודה 4-3 שולטת בנקודה אחת, ירוקה, והיא נשלטת על ידי 3 נקודות אדומות, ולכן לפי החישוב זה 1 פחות 3, אז זה מינוס 2. אוקיי, הוידוי מציאות עבד, החישוב שלנו עובד עבור הנקודה הזאת. אוקיי, אז בואו ננסה רגע לחשוב למה בדיוק שוב זה עבד, מה שוב המשמעות של הרנק והרברס רנק למי שלא הבין. אז לנוחיותכם, צבעתי את כל הצמתים בעצים לפי הקורדינטות במפה הזאת.
זאת אומרת שכל הקואורדינטות האדומות השולטות הן אדומות, כל הנשלטות הן ירוקות, הכחולות זה כל אלו שנמצאות פה משמאל ולמעלה, והסגולות הן מימין למטה. אוקיי, עכשיו אם אנחנו מסתכלים על החלק הזה של העץ, אנחנו מסתכלים על על הרנק של ב-X3 של 4, 3, פחות 1, מה זה מבטא בעצם? זה מבטא רק את החלק הזה בגרף שלנו, רק את הנקודות ש-X עבורן הוא קטן שווה מה-X שלנו מ-4, וזה אומר גם הנקודות שנשלטות על ידי הנקודה XY שלנו, הנקודה הירוקה, וגם כאלו שלא, אבל כאלו שלא מסוג ספציפי, כאלו שלא בגלל שה-Y שלהן יותר גדול וה-X שלהן יותר קטן. אז זה עבור העץ הזה. מה עבור העץ הזה? עבור העץ הזה אנחנו לקחנו את הרוורס רנק, שזה כאילו גודל העץ פחות הרנק של הנקודה. וזה אומר בעצם כל האיברים האלה. ומה זה בא לבטא? זה כל האיברים שערך y שלהם גדול מערך y של הנקודה שלנו. כל הנקודות, קורדינטות ש-y טאג שלהן גדול שווה מ-3, הנקודות האדומות והכחולות. שזה אומר גם נקודות ששולטות בנקודה שלנו ב-XY וגם נקודות שלא, ושוב מסוג ספציפי כאלו ש-X טאג שלהן קטן מ-X שלנו. אז נשים לב שאם אנחנו עושים את החיתוך הזה, בשתי הקבוצות האלה, בשני הביטויים שחישבנו, כל אחת מהכמויות כוללת את כל הנקודות X טאג, Y טאג, שלא שולטות או נשלטות על ידי XY, ככה שה-Y טאג שלהן גדול מ-Y שלנו, במקרה הזה 3, וגם X טאג שלהן קטן מה-X שלנו, במקרה הזה 4. ולכן חיסור של שתי הכמויות מצמצם את כמות הנקודות הזו. ולכן אנחנו מקבלים את הביטוי נכון. זהו לגבי השאלה הזאת. שאלות? עשות בעצם אותו דבר עם הסגול? אנחנו במקרה הזה, שני הביטויים שלנו לא לוקחים בחשבון את הסגול. היה אפשר אולי להנדס רעיון שבמקום רק את הכחולים היה לוקח בחשבון רק את הסגולים, או אולי אפילו משהו אחר. אני חושב שהכי קל היה לקחת או את הכחולים, את הסגולים. במקרה הזה הפתרון שלנו לקח את הכחולים. אנחנו לא צריכים להתחשב בסגולים. עוד שאלות? אתה יכול לחדד מה הוביל אותך לכיוון המחשבה הזה? כן. דבר ראשון, הרמז. הרמז היה מאוד ברור, אל תנסו לחשב את כל הביטויים בנפרד, וזה ממש הציק לי, אני אגלה לכם בסוד שגם כשאני באתי לפתור את זה, אני חשבתי בהתחלה, טוב, בסדר, כתבו את הרמז, אבל אני ממש רוצה לחשב את זה, ואני ממש רוצה לחשב את זה. והתחלתי לחשוב בכיוון הזה, ונורא מהר הרמז גם הדגיש לי שזה לא הולך לעבוד לי, וגם בקלות מצאתי דוגמה שהראתה לי שזה לא הולך לעבוד לי. וזה נורא ביאסתי, כי מאוד רציתי לחשב את זה ואת זה. אבל אחר כך אמרתי, טוב, בסדר, אז, אבל אני רוצה לעשות לעצמי חיים קלים. מה עוד אני יכול לחשב בפשטות? אז הדבר הכי פשוט שאני יכול אולי לחשב זה... אם היו שואלים אותי משהו אחר, לא היו שואלים אותי על הנקודות שגם X וגם Y שלהן גדול מ-X וכל הדברים האלה, סתם, היו שואלים אותי רק את הנקודות ש-X טאג שלהן קטן מה-X שלי. אז זה היה יותר קל, נכון? כי הייתי אומר, טוב, אני פשוט אקח עץ שממויין לפי X מיון ראשוני, והרנק של הקורדינטה שלנו בעץ הזה תהיה בדיוק כמות הנקודות, תהיה בדיוק כמות הנקודות שה-X שלהן, ה-X טאג שלהן קטן שווה מה-X שלי. כן, זה יהיה ממש ממש קל וממש ממש טוב. אז אני רואה שאני יכול לחשב את הירוק ואת הכחול ביחד ממש בקלות. אוקיי, עכשיו, האם אני יכול לחשוב על דרך שבה אני יכול לחשב את הכחול והאדום בקלות? אז זה כביכול פחות טריוויאלי, הגדרתי את הרוורס רנק הזה, אבל בסך הכל שיחקתי עם זה, כי רציתי למצוא דרך שבה אני מוצא את כל האיברים שהוואי שלהם הוא גדול יותר. וההיגיון הייתה, ההיגיון היה די פשוט, אמרתי, הרנק של הקורדינטה הזאת בעץ שממויין לפי Y קודם כל, ואחר כך לפי X, זה כמה נקודות שהיא גדולה מהן. אבל אני רוצה את כמות הקורדינטות שגדולות מהקורדינטה שלי, וזה גודל העץ פחות כמות הקורדינטות שהקורדינטה שלנו 4-3 גדולה מהן. וככה אני יכול למצוא את זה יחסית בקלות. ואז מצאתי את שני הביטויים וחיסרתי ביניהם. זה היה האינטואיציה, ההיגיון המסדר מאחורי זה. עידו, במבחן נצטרך לפרט על חישוב רוורס רנק, או שאפשר פשוט לכתוב את זה?
אי אפשר להשתמש בשום דבר שאני מגדיר בשעות הקבלה, באמת, בבקשה תיזהרו, זה משהו שהמצאתי. לכל הדורות בעתיד, בבקשה, אני שומע על זה גם בסמסטרים אחרי זה, לא להשתמש בהגדרות שהמצאתי, רוורס רנק, חלילה לא לכתוב את זה, לא מכירים את זה, לא למדנו בשיעורים, במבחן אפשר להתבסס רק על מה שראינו בתרגולים ובהרצאות, לא על מה שאנחנו רואים בשעות הקבלה, ולא על מה שאנחנו ראינו באקסטרות שלי. אז לא, אי אפשר להשתמש ברוורס רנק, חייבים להגדיר דברים כאלה בעצמכם, זה גם סתם הגדרה שאני המצאתי בעצמי, אני לא יודע אם זאת הגדרה אמיתית, אולי, אני לא זוכר. מצטער שאני לא, מצטער, לא רציתי להיות תוקפני, רק רציתי מאוד להדגיש שכולם יזכרו את זה ולא לא ישתמשו בביטויים השעת קבל. אוקיי, עוד שאלות? אתה יכול לחזור בקצרה למה זה נותן את הפתרון הנכון? החיסור הזה? כן. הביטוי הראשון שאנחנו מחשבים זה רק הנקודות ש-X טאג שלהן הוא קטן מהקורדינטה שלנו. עד כאן? כן. הביטוי השני מחשב רק את הנקודות האלו, אפילו תסתכל על זה ויזואלית, בגרף הזה פה. ביטוי הראשון נותן לנו את כל זה. הביטוי השני נותן לנו את כל זה, נכון? כן. עכשיו, אם אנחנו ניקח את הביטוי הזה, ונחסר אותו מהביטוי הזה, מה אנחנו נקבל? אנחנו, יהיה לנו נקודה ירוקה שלא נמצאת לנו בביטוי הזה, ויש לנו נקודות אדומות, אבל בשתיהן כאן יהיה לנו שתי נקודות כחולות, פחות שתי נקודות כחולות. אז השתי נקודות הכחולות מכאן, יצטמצמו עם שתי נקודות הכחולות מכאן, ואז הן יצטמצמו, וכל מה שישאר לנו זה רק הנקודה הירוקה, פחות שלושת הנקודות האדומות. ויזואלית אולי זה יותר מובן? כן, תודה. בכיף. עוד שאלות? אפשר לעשות את זה גם בלי המיון המשני? כאילו עץ אחד לפי... פשוט צריך להגדיר, כי יכול להיות לנו כל מיני קורדינציות, קורדינטות שמתנגשות, נגיד 4-3, ואז היה לנו 4-2, ואיך אנחנו ממיינים אותן, אפילו פה אולי יש לנו איפשהו התנגשות כזאת. קיצר, צריך להגדיר איזשהו מיון ככה שיהיה יחס סדר ברור בעץ. סבב, תודה. טוב. עוד שאלות על זה? שני שאנחנו חושבים עליה? סבבה, טוב. השאלה הבאה שאנחנו נפתור זה שלושה סעיפים משאלה אחד, מאביב 2022, ממועד ב', והסעיף הראשון הולך ככה. אז אם T של N, איזושהי פונקציה רקורסיבית שמוגדרת באופן הבא, להיות שווה ל-2 כפול T של N חלקי 4 ועוד שורש N לוג של N, כאשר נותנים לנו את תנאי הבסיס ש-T של 1 שווה ל-1, אז אנחנו רוצים, מתבקשים להוכיח ש-T של N הוא O גדול של שורש N log N. ונותנים לנו כמה תזכורות מאלגברה שאולי יועילו ש-log N בריבוע שווה לדבר הזה, וחוקי לוגריתמים לגבי שברים. טוב, סבבה. ועכשיו הכיוון הראשון שאנחנו נחשוב עליו, שאולי התזכרות קצת מאלגברה, אולי גורמות לנו לחשוד בו קצת, אבל בכל זאת ננסה כי למה לא, בוא נחשוב קודם על משפט המאסטר, תמיד שווה להתחיל ממשפט המאסטר. טוב, אז בוא ננסה לפתור את התרגיל הזה לפי משפט המאסטר, גם אולי אגב עוד משהו שהיינו יכולים לחשוד פה, זה שביקשו מאיתנו למצוא אוגדו, ומשפט המאסטר נותן לנו תטא, אז אולי זה גם איזשהו חשד שאולי משום מה משפט המאסטר לא יעבוד לנו, אבל בואו ננסה את משפט המאסטר ונראה מופתעים כשהוא לא יעבוד לנו. אז כיוון משפט המאסטר, ככה נראה משפט המאסטר, ועבור התרגיל שלנו, לוג בבסיס B של A, זה לוג בבסיס 4 של 2, שזה חצי. סבבה. עכשיו נעבור לתנאים, נראה אם אחד מהם מתקיים. אז זה התנאי הראשון שניתן לנו, ועכשיו בואו נציב ב... תנאי הזה את הנוסחה שיש לנו כאן. אז אם f של n, שזה במקרה הזה שורש של n log n, היא o גדול של n בחזקת חצי פחות אפסילון, אז אם זה מתקיים עבור אפסילון חיובי כלשהו, אז אנחנו נוכל למצוא חסם. אוקיי, האם זה מתקיים? אז n בחזקת חצי זה בעצם שורש n. כלומר, n בחזקת משהו שקטן מחצי זה משהו שקטן משורש n. האם משהו שגדול משורש n, שורש n כפול log n, הוא קטן ממשהו שקטן משורש n? לא. אוקיי, התנאי הראשון לא מתקיים. אנחנו לא נמצאים בתנאי הראשון של משפט המאסטר. טוב, אולי זה התנאי השני. אז
התנאי השני שואל אותנו האם f של n הוא תטא של n בחזקת לוג בבסיס b של a. אז האם f של n שלנו, שזה שורש של n לוג n, האם הוא תטא של שורש n? זה משהו שהוא גדול משורש n. האם הוא תטא ממש, הוא שווה ממש לשורש של n? לא, לא נכון. אז גם התנאי השני לא מתקיים. טוב, אוקיי, מה לגבי התנאי השלישי? התנאי השלישי אומר את הדבר הבא, אם f של n הוא אומגה של הביטוי הזה. אז האם שורש של n לוג n הוא אומגה גדול, הוא גדול עד כדי כפל בקבוע מ-n בחזקת חצי ועוד אפסילון, שזה בעצם להגיד שורש של n כפול איזשהו n בחזקת אפסילון. אז השורש של n והשורש של n זה אותו דבר, אבל אז אנחנו נשארים פה עם לוג n ו-n בחזקת אפסילון. ולמדנו את המשפט שאומר שלכל קבוע אפסילון גדול מ-0 מתקיים שלוג n הוא O קטן של n בחזקת אפסילון. ולכן זה קטן ממש, זה O קטן של הביטוי הזה, בגלל שלוג n הוא O קטן של n בחזקת אפסילון. ולכן זה לא יכול להיות אומגה גדול, זה לא יכול להיות גדול שווה מהביטוי הזה, ולכן גם התנאי השלישי לא מתקיים. אוקיי, משפט המאסטר נכשל, לא עבד לנו. בואו ננסה לחשוב על כיוון אחר. על עצי רקורסיות. אז בואו ננסה להשתמש בעצי רקורסיות. זה הנוסחה שלנו, ועכשיו נפתח אותה באיטרציות. קודם כל, התשלום שלנו עבור האיטרציה הראשונה, בעצי הרקורסיות זה שורש של לוג n. אז הנה שורש של לוג n, והנה כאן אנחנו מצד ימין, אני מזכיר, כמו שעשינו בתרגול, אנחנו סוכמים את הצמתים שיש לנו בעצי הרקורסיות בכל אחת מהרמות. סבבה? ועכשיו אנחנו הולכים להציב, אנחנו הולכים להיכנס למשוואה הרקורסיבית הזאת פעמיים, ובכל פעם אנחנו הולכים לבצע n חלקי 4 פעולות, אנחנו נשארים עם n חלקי 4 איברים, כלומר אנחנו נשלם בכל איטרציה כזאת שורש של n חלקי 4 לוג n, שזה הדבר הזה. עכשיו, אני עושה פה איזשהו סדר, שזה להוציא את הרבע, שורש רבע החוצה, אני אקבל חצי שורש n לוג של n חלקי 4, שזה בדיוק שני הביטויים שאנחנו מקבלים פה. זאת אומרת, המשוואה מתפצלת לשתיים, על כל אחת מהן אנחנו משלמים ככה. אוקיי, עכשיו אנחנו נסכום את שני האיברים האלו, ואנחנו מקבלים את הביטוי הבא, את הביטוי הזה. עכשיו, מחוקי לוגריתמים, לוג של n חלקי 4, זה שווה ללוג של n, פחות לוג של 4. אז הביטוי הזה שווה לשורש n לוג n, פחות שורש של n לוג 4. ואני לא סתם מסמן את השורש n לוג n הזה, אנחנו נתייחס אליו בקרוב, כי הוא ביטוי חשוב. אוקיי, ועכשיו אנחנו ממשיכים לפתוח את העץ, אנחנו נכנסים בכל אחת מהאיטרציות האלו, אנחנו נכנסים שוב פנימה, ואנחנו מחלקים שוב ב-4, אז אנחנו נכנסים עם n חלקי 16, אז אנחנו מרחיבים את עץ הרקורסיות, אנחנו מקבלים את הביטוי הזה, שוב אני עושה את אותו טריק, אני מוצא את השורש 16 החוצה ואני נשאר עם רבע, ואז כשאני אסכום את הביטויים כאן אני אקבל שורש של n לוג n חלקי 16, שזה שורש של n לוג n, פחות שורש של n לוג 16. אוקיי, זה מה שקיבלנו עד עכשיו. סבבה. בשלב הזה בואו נתחיל לחשב. דבר ראשון, מהו גובה עץ הרקורסיות שלנו? אז גובה עץ הרקורסיות הוא לוג בבסיס 4 של n. זה כמה איטרציות תיקח לנו עד שאנחנו נגיע לתנאי של t, שווה, t של 1 שווה ל-1. אוקיי, אז בואו ננסה לחשב מהו איזשהו חסם על t של n. אז t של n לכמה הוא שווה? אז הוא שווה, קודם כל אנחנו מפעילים לוג n פעמים, אנחנו נקבל את השורש של n לוג n הזה, בכל אחת מהאיטרציות אנחנו מבינים את החוקיות שזה תמיד נסכם לשורש של n לוג n פחות משהו, אז אנחנו מקבלים לוג n פעמים את הביטוי הזה, בכל פעם אנחנו מחסירים איזה משהו, בפעם הראשונה החסרנו 0, בפעם השנייה החסרנו את הביטוי הזה, אחר כך את הביטוי הזה, וכאן כתבתי איזשהו ביטוי מתמטי לסכום הערכים שאנחנו מחסרים בכל אחת מהאיטרציות. אבל אם אנחנו רק רוצים חסם, אנחנו יכולים פשוט לזרוק את הביטוי הזה, ואנחנו נשאר עם משהו גדול יותר. אם אנחנו נשאר, אנחנו נשאר עם לוג n כפול שורש n לוג n. זאת אומרת, אנחנו נקבל עם, נשאר עם שורש n לוג בריבוע n, כי לוג n כפול לוג n. וזה O של שורש n לוג בריבוע n, שזה בדיוק מה שרצו שנראה. סיימנו.
שאלות על הסעיף הזה? אתה יכול לראות עוד פעם למה יכולת להיפטר מהטור הזה? פשוט יכלתי להיפטר ממנו, כי אם אני נפטר ממנו, אני נשאר עם משהו גדול יותר. זה, אתה מסכים איתי? כן, אוקיי. אז בגלל, אני נשאר עם משהו גדול יותר. עכשיו, יכול להיות שהמשהו הגדול היותר הזה לא היה עוזר לי, אבל הביטוי יותר גדול חסום על ידי הביטוי שרצינו לחסום על ידו. אז זה מספיק לנו, אנחנו לא צריכים לעשות יותר מזה. יכלנו להיפטר מזה וזה לא שינה לנו. עוד שאלות? סבבה. טוב. סעיף ב', הוכיחו הפריחו, זמן ריצתו של אלגוריתם בעל סיבוכיות זמן של תטא של n בעשירית, יהיה תמיד ארוך יותר לכל קלט n, מאשר אלגוריתם אשר זמן ריצתו הוא תטא של לוג n. מהו הפאנץ' פה? פאנץ' הוא שסיבוכיות הזמן שאנחנו למדנו בקורס הזה היא אסימפטוטית. כלומר, המשמעות של הדברים האלה היא שקיים n0 גדול מ-0, כך שלכל n גדול שווה מ-0, מתקיים שאלגוריתם שזמן ריצתו הוא תטא של לוג n, ירוץ פחות זמן מאשר אלגוריתם שזמן ריצתו הוא תטא של n בעשירית. אבל זה לא בהכרח מתקיים עבור ערכי n שהם קטנים מ-n0. אז בואו ניתן דוגמה נגדית בשביל להפריך את הטענה הזאת. הנה אלגוריתם A שזמן ריצתו הוא n בעשירית, שזה תטא של n בעשירית. ועכשיו נשחק עם הקבועים שאנחנו יכולים לשחק איתם, ונגדיר אלגוריתם B שזמן ריצתו הוא log n, ועוד איזשהו קבוע גדול כלשהו, אלף, שזה תטא של log n, כי הקבועים לא נחשבים בסיבוכיות זמן אסימפטוטית. עכשיו, עבור קלט ספציפי באורך קטן כלשהו, n שווה לאחד, log n ועוד אלף, זה אלף, וזה משהו שהוא גדול מ-1 בחזקת 10, שזה 1. ולכן במקרה הזה אלגוריתם B זמן יותר גדול מאלגוריתם A עבור n כלשהו שהוא קטן יותר. אז למרות שהניתוח האסימפטוטי שלמדנו בקורס הוא מאוד חשוב, בחיים האמיתיים סיבוכיות זמן קבועה היא גם מאוד חשובה ועשויה להטות את הכף לטובת אלגוריתם עם סיבוכיות זמן אסימפטוטית פחות טובה, במיוחד עם ה-N'ים שאנחנו מתעסקים איתם הם קטנים יותר. במציאות באמת אנשים מתעניינים במשך הזמן בפועל שרצה התוכנית ולא בזמן הריצה האסימפטוטי, החסם האסימפטוטי שמצא. זהו, זה היה סעיף ב', שאלות על הסעיף הזה? סבבה. טוב, אז אנחנו ממשיכים לסעיף ג' מאותה שאלה. הוכיחו הפריחו, בהינתן מערך בעל n מספרים שונים שלמים, ניתן להדפיס את n חלקי log n האיברים, פה אני מאבד את זה לגמרי, מה זה הביטוי הזה? זה כמות של האיברים? מה זה? טוב, אני מניח שרובכם, אם אתם תנסו לקרוא את השאלה, אתם תאבדו את זה כאן ולא תקלטו בכלל מה יקרה בהמשך, אז בואו ננסה להקל על עצמנו, במקום הביטוי הזה בואו נדביק כאן k. אוקיי, עכשיו הרבה יותר טוב, אנחנו יכולים להסתכל על זה ולהבין משהו. אז, בהינתן מערך בעל n מספרים שונים, ניתן להדפיס את k האיברים הקטנים ביותר ממוינים בסיבוכיות זמן ריצה של O של n באמצעות ערימה. אוקיי, אז בהוכחה הפרחה הרבה פעמים נתתי לכם את הטיפ של להתחיל מהפרחה, כי הרבה פעמים זה הכיוון וזה יותר קל, אבל במקרה הזה אנחנו לא צריכים, בשביל הוכחה אנחנו לא צריכים לעבוד יותר מדי קשה, כי נתנו לנו פה בדיוק את המתכון, אמרו לנו תשתמשו בערימה בשביל להדפיס את האיברים. אז בואו פשוט ננסה, אולי זה ייקח לנו פחות זמן, בואו ננסה להוכיח את זה. בואו ננסה להדפיס את K האיברים הקטנים ביותר באמצעות ערימה. בואו נראה. אז אנחנו ניצור ערימה מאיברי המערך, מ-heap ב-O של N. אז אנחנו יצרנו עכשיו ערימה מאיברי המערך, ועכשיו אנחנו נדפיס את האיברים הקטנים ביותר באופן הבא. זאת לולאה שרצה K פעמים, ומה היא עושה? היא מדפיסה כל פעם את האיבר המינימלי, זה עולה לנו O של 1, find min של הערימה, ואחר כך אנחנו משתמשים בדל מין, במחיקת האיבר המינימלי, ב-O של log n. ואז אנחנו חוזרים לשלב A, כל עוד הדפסנו פחות מ-K איברים. אחרת, כשסיימנו K הדפסות, אנחנו נעשה break, נצא מהלולאה. אוקיי, אז השלב הראשון עלה לנו O של N, וכמה השלב השני לקח? הוא עלה לנו, עשינו K פעמים, פעולות בשווי O של log N, אז בסך הכל הוא לקח לנו O של K כפול log N.
ועכשיו נפסיק להדחיק את מה שהיה כתוב פה לפני ששמנו את הטלאי הזה של K. מה היה כתוב פה? היה כתוב פה N חלקי log N. אז בואו ננסה להציב את זה בנוסחה ונראה מה המשמעות של זה. אז O של K log N זה בעצם O של N חלקי log N כפול log N, אז הלוג N והלוג N מצטמצמים, ואנחנו יושרים עם O של N כנדרש. זאת אומרת, השלב הראשון עולה לנו O של N, והשלב השני עולה לנו O של N. הנה, הוכחנו, אפשרי. שאלות לגבי התרגיל הזה? אחלה, טוב. אז אנחנו מגיעים לשלב של בלום פילטר בתרגול. אני מזכיר לטובת הצופים העתיד שהנושא הזה של בלום פילטר רלוונטי רק בסמסטרי חורף. אם זה לא בחומר שלכם אז אין לכם סיבה להמשיך להסתכל. אז הרבה מכם ביקשו ממני לעבור על בלום פילטר, כי זה לא עובר בתרגולים, זה עובר רק בהרצאה האחרונה. אני לא עובר על זה ממש מאפס, אני מניח שיש לכם ידע קודם, שאתם עברתם על זה בהרצאה, ושאני לא מדבר עם אנשים שלא מכירים בלום פילטר, אבל אני כן אנסה מאוד לחזק את ההבנה של מה זה, ומה המוטיבציה שלנו של זה, ואיך זה בא לידי ביטוי, מה זה בא להשיג לנו. ואחר כך אנחנו נפתור שאלה אחת מהחורף הקרוב שמשתמשת בבלום פילטר. אז קודם כל, מהי המוטיבציה לבלום פילטר? אז בתרחישים במציאות, בהרבה תרחישים במציאות, קיימת כמות גדולה מאוד של איברים של נתונים, במידה כזו שלא מאפשרת למבנה הנתונים שלנו כולו לשבת בזיכרון. והזיכרון זה החלק במחשב שיש לנו גישה מהירה אליו. יכול להיות הקשים, המתמונים במעבד, זה יכול להיות הרם, שזה איזשהו זיכרון עדיף שהוא מאוד מאוד מהיר. או הרבה יותר מהיר מהזיכרון בדיסק, שהוא הרבה יותר איטי. אז במקרה, ואנחנו לא יכולים לאחסן את כל מבנה הנתונים בזיכרון, אנחנו נאלץ לאחסן אותו בדיסק. עכשיו, הגישה לדיסק היא איטית ומאוד יקרה בזמן, והגישה לזיכרון היא מהירה, ואנחנו יכולים לעשות שם פעולות הרבה יותר במהירות. עכשיו, אנחנו צריכים לשרת פקודות של find, insert ו-delete במבנה שלנו בצורה אפקטיבית ומהירה, היינו רוצים לעשות את זה הכי מהר שאפשר. עכשיו, עבור פעולות הכנסה והוצאה, גישה למבנה נתונים עצמו היא בלתי נמנעת, כי אין מה לעשות, אנחנו נצטרך להיכנס למבנה עצמו ולהכניס את האיבר או להוציא את האיבר ולמצוא אותו מבפנים. יש פה איזושהי הערה שאני לא אתעכב עליה יותר מדי, אבל שגם ההצהרה הזאת היא לא בהכרח נכונה, יש כל מיני שיטות ואלגוריתמים דחייניים, אלגוריתמים אהובים עליי, שבעצם דוחים את ההכנסות וההוצאות לסוף, אבל אנחנו לא נכנסים לזה, לפחות לא במסגרת השיחה הזאת על בלום פילטר. אז סבבה, אז הכנסה והוצאה, אנחנו יוצאים מנקודת ההנחה שאין מה לעשות, אנחנו נהיה חייבים לגשת למבנה הנתונים בדיסק, אבל מה לגבי פעולות חיפוש? אולי אותן אנחנו יכולים לעשות במהירות יותר גבוהה? אז בלום פילטר הוא מבנה נתונים שמאפשר חיפוש של איברים, ובאופן כזה שאם פעולת החיפוש החזירה שהאיבר לא קיים במבנה הנתונים, הוא בהכרח לא קיים בו. אבל אם היא החזירה שהאיבר כן קיים במבנה הנתונים, אז ייתכן והוא קיים בו, אבל גם ייתכן שהוא לא קיים בו. אז המבנה מאלץ אותנו לשלם בוודאות הנכונות של תוצאות החיפוש בו עבור תשובות חיוביות, אנחנו לוקחים סיכון במה שנקרא false positives, ובתמורה הוא תופס מעט מקום, ואנחנו יכולים אולי להחסן אותו בזיכרון ולהפעיל אותו הרבה יותר במהירות ולחסוך גישות לדיסק. איזה גישות? אנחנו עוד מעט נראה דוגמה. אז שוב, אני יוצא מנקודת הנחה שאתם יודעים דבר או שניים לגבי בלום פילטר ואיך הוא בנוי, ואני עושה פה איזשהו רענון, איזושהי דוגמה. אז מבנה בלום פילטר משתמש ב-K פונקציות תרבול ומערך איזשהו טבלה של ביטים בוליאנית בגודל M. אז בואו נראה, במקום שאני אזכיר לכם באופן מילולי איך בלום פילטר עובד, בואו נראה איזושהי דוגמה לשימוש בבלום פילטר, כשהדוגמה הזאת היא כביכול מציאותית. יש לנו, אנחנו נדמיין שיש לנו איזשהו מבנה נתונים אמיתי שמאוחסן בדיסק, ואנחנו ניגש גם אליו אם לא תהיה לנו ברירה. וכאן במקרה הזה אני אגדיר את K כמות פונקציות הערבול שלנו להיות 3, ואני אנפיץ איזה 3 פונקציות ערבול, ונגדיר את M, גודל הטבלה של הבלום פילטר, להיות 11. אוקיי, סבבה. אז הטבלה, הנה טבלת הבלום פילטר, והיא מוכסנת לנו ברם בזיכרון, ויש לנו גישה מהירה אליה, ומבנה נתונים עצמו יישב לנו בדיסק, ויש לנו גישה איטית אליו. אוקיי, ועכשיו נגיד יבקשו מאיתנו לעשות insert לאיבר 4.
אז איך אנחנו עושים את זה? אז כמו שאתם זוכרים מההרצאה, אולי אנחנו נשתמש בכל אחת מפונקציות הערבול הבאות, ואנחנו נחשב את התא בטבלת הערבול שהפונקציות הערבול האלו ממפות את 4 אליו, ונחליף בכל אחד מהתאים האלו את הביט מלהיות 0 ל-1. אז זה נראה ככה. אז הפכנו את זה מ-0 ל-1, כי זה הערבולים של 4 עבור כל אחת מפונקציות הערבול שלנו. סבבה, ועכשיו אנחנו אמרנו בהכנסה ובהוצאה בלתי נמנע שניגש לדיסק, אז אין מה לעשות, אנחנו ניגש לדיסק ואנחנו גם נכניס את 4 למבנה הנתונים שלנו. פה אני מדמיין שזה HAVL, אבל זה לא בהכרח HAVL במציאות. אוקיי, סבבה. עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות insert של 1, אז אנחנו שוב נחשב את פונקציות הערבול של 1 לפי כל אחת מפונקציות הערבול, ואנחנו נדליק את הביטים בכל אחד מהתאים המתאימים בטבלה. עכשיו שימו לב שמקודם התא הזה היה דלוק 1, ועכשיו הוא נשאר דלוק גם עבור 1, הביט הזה אמור להידלק, אבל יש עוד ביטים אחרים שגם נדלקים. אוקיי, סבבה. עכשיו אנחנו שוב נצטרך לגשת לדיסק, אין מה לעשות, ונכניס את האיבר החדש שלנו 1 למבנה. סבבה. עכשיו מבקשים איתנו לעשות insert ל-6, אותו דבר, אנחנו נמפה את זה לטבלת הבלום פילטר שלנו, נדליק את הביטים שהיו 0 להיות 1, הביט הזה כבר היה 1 והוא יישאר 1 גם אחרי זה, ועכשיו אנחנו נכניס את האיבר 6 למבנה שנמצא לנו בדיסק. אוקיי. עכשיו מבקשים איתנו לעשות find ל-7. ואנחנו רואים את המבנה הזה, אנחנו זוכרים שלא הכנסנו אותו, ולכן אנחנו יודעים שאנחנו לא אמורים למצוא אותו. אז בואו נראה, נשתמש בכל אחת מפונקציות הערבול בשביל לחפש את הביט שהן ממפות אליו עם 7. אז עבור הביט הזה והזה, אכן מצאנו שהביטים האלו דלוקים. אבל מה לגבי הביט הזה? הביט הזה קבוי. זאת אומרת ש... ביט 7, זאת אומרת שאיבר 7 לא קיים, כי לו איבר 7 היה קיים, ביט 10 במבנה הזה היה בהכרח דלוק, ולכן אנחנו יכולים להגיד שבוודאות איבר 7 לא קיים במבנה הנתונים שלנו. ובצורה הזאת חסכנו גישה מאוד יקרה לזיכרון בשביל לגשת לכאן, אנחנו לא צריכים לגשת לשם, נשארנו ברם. מצוין. עכשיו יש פה איזושהי הדגשה קטנה של איזשהו דגש של בלום פילטר שאומרת שאם הוא חוזר שהאיבר לא נמצא במבנה, אנחנו לא מחפשים אותו בדיסק, אנחנו מאמינים לבלום פילטר, ולכן אנחנו לא נוכל לסבול טעויות עבור תשובות שליליות, מה שנקרא false negative. ואכן, אם הבלום פילטר החזיר תשובה שלילית, אז בהכרח האיבר לא הוכנס למבנה, אז זה בסדר שאנחנו לא בודקים את זה בדיסק, אנחנו יכולים לסמוך עליו, אנחנו יכולים להאמין לו שהוא צודק. סבבה. אז זה היה find 7. עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות find ל-4, זה איזשהו איבר שאנחנו רואים שכן קיים במבנה. אז אנחנו מחשבים את הביטים שלו, אנחנו רואים שכל הביטים של 4 דלוקים, אוקיי, כמו שהיינו מצפים, אז מה המשמעות של זה? המשמעות של זה היא שאיבר 4 אולי קיים במבנה שלנו. אנחנו צריכים לאשר את זה עם מבנה נתונים ששמור לנו בדיסק. אז נחפש את האיבר שלנו במבנה הנתונים ששמור בדיסק, ונגלה שכן, הוא אכן קיים. עכשיו אנחנו יכולים להחזיר בוודאות למשתמש שהאיבר שלנו קיים. סבבה, עכשיו יבקשו מאיתנו לעשות find ל-3, ואנחנו רואים ש-3 לא נמצא לנו במבנה הנתונים, אנחנו היינו אמורים להחזיר שהוא לא קיים. אם אנחנו נחפש אותו בבלום פילטר, אז אנחנו נקבל מיפוי לביטים שכולם דלוקים, ומה המשמעות של זה מבחינת הבלום פילטר? הבלום פילטר מחזיר לנו true. זה אומר שאיבר 3 אולי קיים, אבל אנחנו צריכים לוודא את זה במבנה הנתונים שנמצא לנו בדיסק. אז אנחנו נחפש אותו בדיסק, ואנחנו לא נמצא אותו כאן בשום מקום. ולכן איבר 3 לא קיים. עכשיו שימו לב שזה בדיוק שאתם, אני יודע שהמילה false positive זה משהו שהוא מבלבל, אבל זה המשמעות של המילה הזאת. אנחנו אמרנו שהאיבר 3 כן קיים, אבל זה שקר, זה false, הוא לא קיים במציאות. ולכן בלום פילטר החזיר true, אבל איבר 3 לא באמת הוכנס אי פעם למבנה. והדגש פה הוא שאם הוא חוזר שהאיבר נמצא במבנה, אנחנו נהיה חייבים בכל מקרה לחפש אותו בדיסק, כי אנחנו לא סומכים על בלום פילטר, ולכן אנחנו יכולים לאפשר עבור המבנה שלנו טעויות עבור תשובות חיוביות, false positives. ובלום פילטר במקרים שאנחנו ראינו חסך גישות לדיסק
רק עבור גישות עבור תשובות שליליות, רק שהוא החזיר פולס, יכולנו להגיד, אין לנו טעם בכלל להגיע לדיסק. עבור כל הגישות החיוביות שעשויות לצוץ לנו, אנחנו בכל מקרה נצטרך לעשות גישה לדיסק. אפשר שאלה, איתו? כן. אם אנחנו אמרנו שאנחנו גם רוצים למחוק, אז איך אנחנו עושים את זה? אני אחזור לזה בסוף, אני לא רוצה לבלבל, אני חושב שאנחנו לא עושים מחיקות מבלום פילטר, אבל אני רוצה לוודא שאני לא טועה, שאני לא מתה. בסדר? סבבה, תודה. אחלה. עוד שאלות לגבי זה? לגבי הבסיס? טוב, אז כמה שימושים לבלום פילטר במציאות? מתי אנחנו נרצה להשתמש בבלום פילטר? אז שימוש אחד אפשרי זה סריקה לאיתור וירוסים. אז אם אנחנו רוצים, נגיד, אנחנו עושים סריקה במחשב שלנו לאיתור וירוסים, אנחנו כל פעם בודקים המון קבצים לעומת חתימות של בנק גדול של וירוסים ידועים שמוכרים לנו. אבל אם אנחנו כל פעם ניגש לכל הבנק, זה ייקח המון המון זמן. אז אולי אנחנו יוצא להשתמש בבלום פילטר בשביל לעשות את החלק מהגישות לפרות, להיות יותר יעילות. זאת אומרת שאנחנו לפעמים עבור הפעמים שהבלום פילטר החזיר לנו תשובה שלילית, אנחנו לא נצטרך לגשת לדיסק. עוד דוגמה זה זיהוי של לינקים, URL'ים לאתרים שהם מסוכנים בדפדפן גוגל חום, הם משתמשים בבלום פילטר בשביל לזהות אותם. עוד דרך אחת, עוד איזשהו שימוש אחת לבלום פילטר, זה זיהוי של סיסמאות חלשות בהרשמה לכל מיני שירותים באינטרנט. אתם מכירים זה שאתם כותבים את הסיסמה, ואז בלייב זה אומר לכם, נורא מהר זה מתעדכן להגיד אם זה חלש או בינוני או חזק, והרבה פעמים הם עושים את זה באמצעות איזשהו בלום פילטר שמנסה למפות לסיסמאות או לכל מיני קומבינציות חלשות של סיסמאות מאחורי הקלעים, שזה ירוץ יותר מהם. יש לזה עוד המון המון שימושים לבלום פילטר, למי מכם שיקח את אם הסמינר הזה ימשיך לקרוא את הסמינר בדידופליקיישן, אז גם שם רואים הרבה מאוד שימושים לבלום פילטר, וזה מבנה שחוזר על עצמו הרבה שם. אוקיי, עוד שאלות על זה לפני שאנחנו עוברים לשאלה. סבבה. טוב, אז עכשיו אנחנו נפתור שאלת בלום פילטר מחורף 2021-2022, מהחורף האחרון, ממועד ב', שאלה 4, סעיף א', שוב מזכיר, זה רלוונטי רק לסמסטרי חורף, לא להתבלבל, למי שרואה הקלטות בעתיד. אתם תהיו רגועים, אתם נמצאים בתרגול הנכון. אז השאלה הזאת עוסקת בבלום פילטר. הנח כגודל המסנן שזה M וכמות האיברים השמורה בו N ידועים. נעדיף לקבל כמה שפחות תשובות חיוביות שגויות, זאת אומרת כמה שפחות false positives. סבבה, זה מה שלמדנו עכשיו. כמקובל, יש לקבוע את מספר פונקציות ההש כקבוע מסוים K המשותף לכל האיברים. עכשיו שואלים אותנו איזו שאלה פשוטה, לא פשוטה, אלא תיאורטית רחבה כזאת של מהם השיקולים בבחירה של מספר קבוע זה? מה יכול להיות החיסרון במספר קטן ומה יכול להיות החיסרון במספר גדול? אז בואו ננסה לענות על זה. דבר ראשון, מהו חיסרון ב-K קטן? חיסרון ב-K קטן זה אומר שאנחנו ממפים למעט ביטים בטבלת הרבול, וזה אומר שהסיכוי להתנגשות במספרים עשוי להיות מאוד גבוה. בואו נראה איזושהי, יצרתי איזושהי דוגמה מספרית שהיא קיצונית טיפה. אם K שלנו שווה בדיוק לאחד, זה אומר שכל איבר ממופה לביט אחד בדיוק בטבלת הרבול. אז אם, נגיד, סתם בשביל לזרוק מספרים ולראות איזושהי דוגמה מוחשית, אם גודל טבלת, סליחה, לא גודל טבלת הרבול, גודל טבלת הבלום היא 5, ויש לנו K שווה 1, פונקציית הרבול 1, והכנסנו רק איבר יחיד מקודם, זאת אומרת, N שלנו שווה ל-1, ההסתברות להתנגשות עבור האיבר הבא שאנחנו נכניס היא 20%, אבל אם היינו מעלים את K להיות 2, ההסתברות תצנח לבערך 10%. עכשיו בוא נראה איזושהי דוגמה מוחשית אחרת, סתם עוד בשביל להקל את זה. בדוגמה הבאה, אם הכנסנו את האיבר 0 בשימוש בפונקציית מודולו, תתרחש התנגשות בהכרח עבור האיבר 5, כי גם 5 מודולו 5 זה ממופה ל-0, וגם 10 מודולו 5 ממופה ל-0, וכך הלאה. אבל אם היינו משתמשים בפונקציית תרבול נוספת, ההתנגשות הזאת לא הייתה קורית בהכרח. סבבה. אז זה החיסרון ב-K קטן, שזה נותן לנו פחות דיוק. מה החיסרון ב-K גדול? החיסרון ב-K גדול הוא שאנחנו נדליק הרבה מאוד ביטים בצורה שאולי תוביל בסוף להרבה false positives. אז בואו נראה דוגמה קיצונית יחסית. אם היינו מגדירים את K להיות אפילו מגודל הטבלה להיות שווה ל-5,
ועבור כמות איברים לא רבה, אולי אפילו איבר יחיד, עשויים להידלק לנו כל הביטים בטבלה של הבלום. ואז ההסתברות להתנגשות תהיה ודאית עבור כל אחד מהאיברים. זאת אומרת, אם יש לנו טבלת בלום כזאת, לא משנה איזה איבר אני מחפש, הוא ימופה לאחדים. ואז אני אגיד false positive, או אולי הוא באמת נמצא, אבל אני אגיד שהוא נמצא, לא משנה מה. אוקיי, אז זה החיסרון בקי גדול. עכשיו, בהרצאה גם חישבתם ודיברתם על זה שההסתברות לשגיאת false positive, כתלות בגודל הטבלה M, וכמות פונקציות הערבול K, וכמות האיברים שהוכנסו למבנה עד כה N, היא ההסתברות הבאה, ככה אנחנו מחשבים אותה. ואז המשכתם לפתח בהרצאה, שניתן למצוא את האורך האופטימלי של K, כמות הפונקציות הערבול שהיינו רוצים, עבור M ו-N מסוימים באופן הבא. זהו ערכו של ה-K האופטימלי. זהו, זה כל מה שיכלנו לפרט על K בסעיף א'. שאלות על זה לפני שאני אמשיך? סבב. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לסעיף ב'. אז הקיבוצניק אורי רוצה לייצג במבנה נתונים את חיות הקיבוץ, אשר כוללות חיות משק וחיות מחמד. שאילתות הן מסוג is member, אשר בהינתן חיה כלשהי מהקיבוץ, בודקת אם היא אחת מחיות הקיבוץ. אז אומרים לנו קודם כל, חיות משק יש המון מהן, 99% מהחיות בקיבוץ הן חיות משק, אבל יש מעט שאילתות לגביהן, רק 1% מהשאילתות מתבצעות על חיות אלו. חיות מחמד יש מעט, יש רק 1% מהחיות בקיבוץ הן חיות מחמד, אבל יש המון שאילתות על החיות, על חיות המחמד, לא כתוב פה מספר, אבל המון, כלשהו. ולכל חיה ידוע אם היא חיית משק או חיית מחמד, סבבה? ועוד מבהירים לנו פה בסעיף זה אין צורך בחישובים, זאת אומרת ה-99% והאחוז הזה היו רק להמחשה של כמות האיברים וכמות השאילתות. עכשיו, ברצוננו להקטין את מספר התשובות false positive, ולכן הוצע לשנות את הקביעה, כי מספר הפונקציות ההש הוא קבוע משותף לכל החיות, כך שיהיה מספר פונקציות הש קבוע לחיות המשק, K1, ומספר פונקציות הש קבוע לחיות מחמד, K2. וייתכן והם שונים זה מזה, זאת אומרת K1 ו-K2 ייתכן שהם שונים מזה, זה מזה. והשאלה היא, בסך הכל, האם עדיף לקבוע את K1 כך שיהיה גדול, שווה או קטן מ-K2? נמקו. אוקיי, אז בואו נעכל רגע את מה שקראנו. מה אומרים לנו כאן במילים פשוטות? אומרים לנו, יש המון חיות משק ומעט שאילתות לגביהן. אז הן יתפסו לנו המון מקום במבנה, אבל פחות חשוב לנו אם בשאילתות עבורה נקבל false positive, ואם הדיוק עבורה נהיה נמוך, בגלל שיהיו פשוט מעט מאוד שאילתות. אוקיי, זה לגבי חיות משק, ומה לגבי חיות מחמד? חיות מחמד יתפסו מעט מאוד מקום, 1% רק מהחיות הן חיות מחמד, אבל יש לגביהן המון שאילתות, ולכן אנחנו נעדיף דיוק גבוה עבורן ולקבל פחות false positives עבורן. בואו נחשוב רגע, אם היינו משאירים את K1 להיות שווה ל-K2, זה הדיפולט, שה-K הוא זהה לכל האיברים שנכנסים, מה היה קורה? אז חיות משק יש המון מהן, אז הן היו גורמות להדלקה של הרבה מאוד ביטים בטבלה, ואחר כך כשהיינו מחפשים איברים כלשהם, גם חיות משק, אבל בעיקר חיות מחמד, הביטים הדלוקים האלו היו גוררים הרבה מאוד false positives כשהיינו מחפשים אותם. לא טוב. אז מה שהיינו רוצים זה שחיות המשק יתפסו פחות ביטים בטבלה מאשר חיות המחמד. אבל לחיות המחמד נעדיף לתת יחסית יותר ביטים בשביל לשפר את הדיוק שלהם, נכון? ראינו ש-K גדול, הדרמה מסוימת, מאפשר לנו דיוק רב יותר בלהבין האם באמת החיה נמצאת או לא נמצאת. ולכן אנחנו נרצה לתת לחיות המחמד יותר ביטים, K2 יהיה גדול יותר מאשר כמות הביטים שנרצה לתת לחיות המשק, K1. שאלות על זה? אחלה, סבבה. אז אלו היו השאלות לשעת הקבלה הזאת, אני רוצה לאחל לכם המון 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 בהצלחה, שנתראה רק בשמחות בפסטיבלי מדמח בסוף סמסטר אביב ובמסדרונות, ולא במבחנים אחרי מועד א' הקרוב, מאחל לכם המון המון הצלחה במבחן, בשאר המבחנים ובהמשך הדרך. אז להתראות. תודה רבה, עידו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.